אני רוצה לדבר על השאלה והתשובה הקשה ביותר בעולם. זאת אומרת, מהי השאלה הקשה ביותר בעולם, וכמובן מהי התשובה הטובה ביותר או הקלה ביותר בעולם, בעצם התשובה שונה על כל השאלות. ונחדד ונאמר שהשאלה הקשה ביותר בעולם היא בעצם התשובה הטובה ביותר בעולם לכל סוגי השאלות. ונתחיל מהשאלה הקשה ביותר. אם אנחנו נתבונן על כל סוגי השאלות האפשריות, אנחנו נראה שיש שני סוגים של שאלות. יש שאלות שהתשובה שלהן היא קשה להבנה, ויש שאלות שהתשובה עליהן היא בלתי אפשרית להבנה. מה זאת אומרת בלתי אפשרית להבנה? איך יכולה להיות שאלה שהתשובה עליה תהיה, שתהיה עליה תשובה, אבל שהתשובה תהיה בלתי אפשרית להבנה? הכל כמובן תלוי במגבלות של השכל האנושי של האדם. מהי מגבלת השכל האנושי של האדם? מגבלת השכל האנושי של האדם היא להבין דבר והיפוכו בבת אחת. האדם, לדוגמה, לא מסוגל לחשוב על דבר ועל ההפך המוחלט שלו בו זמנית באותו רגע, באותו מקום, בשלמות. זאת אומרת, לדוגמה, האדם לא יכול לחשוב על דבר שהוא איננו בשלמות וישנו בשלמות בו זמנית בבת אחת. אי אפשר, למה? כי ההגדרה של אין היא ההפך ההגדרה של יש, וההגדרה של יש היא ההפך ההגדרה של אין, ולכן אתה לא יכול לחשוב על דבר שהוא איננו וישנו בו זמנית, מעצם הגדרתו. אתה יכול לחשוב על דבר שהוא ישנו בצורה חלקית ואיננו בצורה חלקית, לדוגמה דבר דמיוני, אבל אתה לא יכול לחשוב גם על דבר שהוא ישנו ב-100% וגם על דבר שהוא איננו ב-100%. בכל מקרה, השכל של אדם בעצם מוגבל לחשוב על דבר והיפוכו, וזה בעצם אומר שאם התשובה לאותה שאלה היא כרוכה בכך שהאדם יצטרך לחשוב על דבר והיפוכו, זה בעצם אומר שיש לנו שאלה שהתשובה עליה היא בלתי אפשרית להבנה. דיינו מה שנקרא פרדוקסלית. ועכשיו מי שיתבונן לטבע למציאות יראה שיש במציאות שלנו שאלה שהיא קופצת לתוך האדם מכל דבר ודבר שיש בעולם, והשאלה הזאת היא שאלה כל כך קשה עד שאין שום אפשרות בשכל אנושי להבין את השאלה, להבין תשובה לשאלה הזאת. והשאלה היא בעצם הבנת מהות הדברים, וכאשר אני אומר הבנת מהות הדברים, זה גם הבנת מהות הדברים, הבנת המשמעות האמיתית של הדברים, הבנת הקצה של הדברים, הבנת הסיבה הראשונה של כל הדברים, הבנת השורש של כל הדברים. ואני אסביר מה אני מתכוון. אם אנחנו ניקח כל דבר ודבר שיש בעולם ואנחנו ננסה להבין מה זה הדבר הזה, מה מהותו, מה מהווה אותו, מה הוא עשוי, מה עומד מאחריו, אנחנו נגלה שיש מאחריו רבדים ורבדים ורבדים ורבדים. ומי שיתבונן על עניין המבנה של העולם, על עניין הרבדים של העולם, בסופו של דבר הוא יגיע לנקודה שבה הוא יראה שכל הישויות השונות שבעולם מתאחדות אחת עם השנייה. מה זאת אומרת? לדוגמה, האדם נגיד לוקח חומר כלשהו, נגיד לוקח את היד, ואז הוא אומר, טוב, מה זה היד הזאת? היד הזאת זאת, זה אטומים, והאטומים זה אלקטרונים, והאלקטרונים זה משהו אחר, ומשהו אחר הוא משהו אחר, עד שבסופו של דבר מגיעים לישות אחת. וכאשר אני אומר ישות אחת, אני לא מתכוון לומר מקום אחד ריק, אני מתכוון לומר שבשורש של הכל מגיעים להבנה שכל המקום שלנו וכל המקום האינסופי שלנו שהוא שונה. מה זאת אומרת שונה? ימין ושמאל שני מקומות שונים, וקדימה ואחורה שני מקומות שונים, וכל הזמן שלנו, זאת אומרת כל מה שהיה עובד ויהיה, כל הזמנים, כל האירועים, הכל בסופו של דבר עשוי. ומה זה עשוי? מה המהות של הדבר? מה מהווה את הדבר? כל הדברים כולם עשויים משום דבר. מה זאת אומרת משום דבר? הם עשויים מישות אחת שהיא בעצם הבסיס של סך כל הדברים. דהיינו ישות שאין בה מקום וזמן. זאת אומרת, המקום והזמן עשויים מההיעדר שלהם כישות אחת. זאת אומרת, אם ניקח ישות אחת שאין בה הבדל בין זמן למקום, דהיינו אין בה זמן ואין בה מקום, או שיש בה זמן למקום כישות אחת, בעצם ממנה מתפצלים הזמן והמקום, ובתוך המקום מתפצל כל מה שיש בו וכו' וכו'. שמי שמתבונן בדבר הזה, ובעצם הדבר הראשון שאמור לקרות לו זה שאמור לחוב לראש. ולמה אמור לחוב לראש? כי השכל שיש בדבר הזה הוא השכל הגדול ביותר בעולם. זה בעצם השכל של החיבור, של האחדות ושל הנפרדות. כי יש בעולם כל מיני תיאוריות וכל מיני דברים, כל מיני עניינים, אבל מי שמתבונן לעומק על עניין המהות של המציאות, הוא בסופו של דבר מגלה שהכל אחד. לדוגמה, יש במציאות שלנו, נגיד
דברים שמתרחשים עם סיבה, ויש דברים שמתרחשים בלי סיבה. אבל מי שיחקור מה זה בעצם סיבה, מה זה בעצם בלי סיבה, הוא בעצם יגלה שזה דבר אחד. כי כל מה שנקרא אצל האדם סיבה, תמיד אפשר לשאול מה הסיבה שקדמה לו, וכל מה שנקרא אין סיבה, תמיד אפשר להגיד שקדמה לו סיבה כלשהי. בכל מקרה, זה כבר הסברנו בפעם אחרת, אבל כל ההפכים שיש בעולם, כל הישועות השונות, הטוב והרע, האני והלא אני, הרוצה והלא רוצה, הזמן והמקום, הלפני ואחרי, הימין והשמאל, המזרח והמערב, כל הדברים כולם בסופו של דבר במהותם פשוט אחת. וזאת בעצם השאלה הגדולה ביותר בעולם. השאלה הגדולה ביותר בעולם היא בעצם איך אפשרי הדבר שמישות אחת תהווה ישויות שונות. זאת אומרת, איך יכול להיות שמחומר אחד שאין בו לא שינוי, לא זמן, לא מקום, לא רצון, לא מחשבה, לא תודעה, דבר שהוא איננו לגמרי, איננו, לא שייך אפילו להגיד שהוא ישנו, אפילו לא שייך, יותר מזה, אפילו להגיד שהוא איננו, זה גם כן אי אפשר להגיד. למה אי אפשר אפילו להגיד שהוא איננו? כי גם כאשר אנחנו רואים שהוא איננו, גם לכך בעצם הגדרנו אותו בצורה כלשהי, כי בעצם אמרנו שהוא לא ישנו. בכל מקרה, החומר שממנו, החומר במערכות, שממנו עשוי הכל, זה אפילו לא חומר שהוא איננו, זה אפילו לא מעין, אפילו לא מאין סוף. הדבר שממנו עשוי הכל זה החיבור של האין סוף עם הסוף. זאת אומרת, יש לנו אין סוף, יש לנו סוף, ויש חיבור של שניהם, שמהחיבור מתפצל האין סוף והסוף. ממנו מתפצל האין והיש, ממנו מתפצל הדבר שמהווה את הזמן במקום. ובעצם יש פה שאלה מאוד רצינית, איך יכול להיות שמישות אחת יהיו דברים שונים? ומי שיתבונן לעומק על כל תהליך בעולם, מנסה לחקור את הסיבה הראשונה שלו, מנסה לקחת שני דברים בעולם ולשאול את עצמו, רגע, מה ההבדל בין שני הדברים האלה? מה המהות? מה זה הדבר הזה? מה הוא עשוי? מה מהווה אותו? מה יש מאחריו? מה הסיבה שלו? וכו' וכו'. בסופו של דבר הוא יראה שהכל אחד, ואז הראש של אדם אמור לכאוב. למה? כי בשכל האנושי אין שום אפשרות שאדם יבין שדבר ויפוכו זה אחד. אין אפשרות. ולמה דבר ויפוכו זה אחד? כי מצד אחד זה ישות אחת, ומצד שני בו זמנית זה ישות שיש לה ריבוי, ריבוי צורות, ריבוי ישויות, ריבוי גוונים. וזה לא יכול להיות, כי הכל עשוי מדבר אחד. ואיך יכול להיות שמדבר אחד יהיה דברים שונים? זה דבר שהוא בלתי נתפס, בלתי נתפס במחשבה. כי דבר שהוא אחד ממש, אחד פירושו כלום מוחלט. מה זאת אומרת, מה זאת אומרת כלום מוחלט? פירושו שאפילו זמן ומקום אין שם, אין שם אפילו הבדל בין ימין לשמאל. למרות שמצד האמת, גם אם נאמר שיש מקום ריק, עדיין לא ברור איך מתוך מקום ריק יתהוו צורות שונות. זה גם כן שאלה. אבל כל שכן בכאן בחומר, כאשר אנחנו רואים שאפילו מקום ריק אין, שאפילו מקום ריק אין מקום ריק, אפילו מקום אין, אפילו זמן אין, אין שום דבר. השאלה היא איך מאותו שום דבר, מה עומד? עכשיו יש לנו מקום, יש מקום, יש זמן. מה עשוי המקום, מה עשוי הזמן? עכשיו אדם אומר אני, מה עשוי העני הזה, מה עשוי הדברים של הלא אני? בסופו של דבר, המקום, כל המקום הזה וכל הזמן, מה הם עשויים? הם עשויים מדבר שהוא ללא מקום לזמן, כי עדיין אין מקום לזמן, כי הם עשויים. וזה דבר שהוא בלתי נתפס במחשבה. זאת בעצם השאלה הקשה ביותר בעולם, איך יכול להיות שמאין מקום לזמן מתהווה כרגע מקום לזמן? וזאת בעצם התשובה הגדולה ביותר בעולם. למה התשובה הגדולה ביותר בעולם? כי על ידי שהאדם מתבונן היטב בעניין הזה של החיבור של הזמן והמקום למה שיש מחוץ לזמן ולמקום, ועל ידי שאדם מתבונן בחיבור של כל ההפכים, הוא בעצם קולט שהאני והלא אני זה אחד, והיש והאין זה אחד, והסיבה והאין סיבה זה אחד, והרוצה והלא רוצה זה אחד, והוא קולט את האחדות שבדבר. זאת בעצם התשובה לכל השאלות, כי התשובה לכל השאלות היא שהכל אחד. ונביא את זה עכשיו מאוד כיוון. כל השאלות בעולם, כל השאלות, מכל הסוגים האפשריים, כל ההתלבטויות, החרדות, הספקות, הבעיות, הכל, תמיד יש דבר שבו תלוי הכל. כל השאלות, במה תלוי הכל? בנפרדות כלשהי. חייב שיש שתי אפשרויות. אם אין טוב ורע, אין שאלה של טוב ורע. אם אין משמעות וחוסר משמעות, אין שאלה מה משמעות החיים. אם אין רוצה ולא רוצה, אין שום שאלה מה אני רוצה. אם אין לפני ואחרי, אין שאלה מה היה ומה יהיה. אם אין ימין ושמאל, אז אין שאלה לאיפה ללכת. זאת אומרת, כל השאלות שיש בעולם שורשן ומהותן בכך שיש נפרדות כלשהי, שיש יותר מישות אחת. וכאשר האדם מבין ורואה את האמת שבאמת הכל מחובר, ממילא הוא מבין שהתשובה האמיתית לכל השאלות היא שהכל אחד. כי התשובה הפשוטה ביותר בעולם זה לשלול את הבסיס של השאלה, והבסיס של השאלה
מבוסס על ההנחה שהישויות נפרדות זו מזו, אבל במהות של המציאות שהמקום והזמן מחוברים וכל הישויות מחוברים כישות אחת ממש, ממילא שם אין שום שאלה. וזאת בעצם התשובה, השאלה הקשה ביותר בעולם, איך יכול להיות שמישות אחת התרבו ישויות שונות, היא בעצם התשובה הטובה ביותר בעולם, הפשוטה ביותר בעולם, הקלה ביותר בעולם, לכל סוגי הבעות, לכל סוגי השאלות, והיא שבעצם לצד האמת, זה בכלל לכל אחד, אין פה שום שאלה. התודעה של האדם, בגלל שהיא צמצום של המציאות, לכן כרגע היא חווה רק בצורה חלקית את החיבור של ההפכים. אבל מצד האמת, הכל אחד, וממילא, השאלה הקשה ביותר היא גם התשובה הטובה ביותר והפשוטה ביותר, ושיהיה לכולם המשך יום של שכל כל כך גדול, שאין בו שום תשובה, כי בעצם אין שום שאלה.